שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו משפט שאומר שאם יש לנו תמונות של אברי בסיס, אפשר למצוא העתקה כזו ורק אחת, ליניארית כמובן. בשיעור הזה נתרגל את המשפט ונראה איך הוא עוזר לנו למצוא העתקות שמקיימות תנאים מסוימים שמבקשים מאיתנו. בואו נצא לדרך. כהרגלנו נזכר בתיאוריה, V ו-U, שני מרחבים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U ליניארית עם T של אלפא U, ועוד בטא V, שווה לאלפא TU ועוד בטא TV, והנה המשפטים שאנחנו צריכים לשיעור הזה. B בסיס של V, U1 עד UN כלשהם ב-U, אז קיימת העתקה ליניארית אחת ויחידה T מביא ל-U, כך ש-T של VJ שווה ל-UJ לכל J. אפשר למצוא העתקה ששולחת את V1 ל-U1, V2 ל-U2 וכן הלאה. למצוא העתקה פירושו T שפועלת על כל המרחב. אנחנו יודעים איך היא פועלת על בסיס, ואנחנו מוצאים איך היא פועלת על המרחב כולו. מה המשפטים שאנחנו צריכים? תמונות של בסיס ל-V פורסות את התמונה של T, ומשפט המימדים השני שהמימד של V שווה למימד הגרעין ועוד מימד התמונה. אז בואו נפתור את התרגילים שקשורים למשפט הזה ולמשפטים האלה. אז הנה התרגיל הראשון. יהי B שווה ל-1, 2, 2, 1, 0, 1, 2, 2, קבוצה בלתי תלויה ב-R4. אנחנו רואים שהיא בלתי תלויה, גם אמרו לנו. סעיף ראשון אומר, מצאו נוסחה להעתקה ליניארית T מ-R3 ל-R4, כך ש-B היא בסיס לתמונה שלה. אני רוצה למצוא העתקה ליניארית מ-R3 ל-R4, שהתמונה שלה תהיה נתונה על ידי קבוצה שזה הבסיס שלה. אוקיי, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בנוסף אנחנו רוצים לדעת כמה העתקות אפשר למצוא שמקיימות את התנאי הזה. מהו התנאי שצריך להתקיים? שהיא ליניארית, וזה בסיס לתמונה. אז הנה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו יודעים שאם נגדיר T על עברי בסיס, למשל, בסיס סטנדרטי, אפשר יהיה למצוא העתקה כזו. אנחנו גם יודעים, לפי משפט אחר, שתמונות של עברי בסיס פורסות את התמונה. ולכן, זו הקבוצה שאמורה לפרוס את התמונה. אז מה אני אעשה? אני אקח בסיס, ואני אדאג שהתמונה שנפרסת על ידי תמונות עברי בסיס של R3, התמונה תיפרס על ידי הוקטורים ב-B. בואו נראה את זה. אז אנחנו לוקחים בסיס של R3, ניקח את הבסיס הסטנדרטי, מותר לי לבחור איזה בסיס שבא לי, בא לי על הבסיס הסטנדרטי, כי הכי קל לעבוד איתו, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, ועכשיו, מה שאני אכתוב כאן, פורסים את התמונה של T, אבל רוצים ממני שהקבוצה הפורסת לתמונה שתופיע כאן, תהיה הקבוצה B. זאת גם בלתי תלויה, אבל בסיס, זה יהיה הבסיס, וזה יהיה צריך להופיע כאן. אז דבר ראשון, אני דואגת ששני הוקטורים יופיעו פה. למשל, שולחת את 1, 0, 0 ל-1, 2, 2, 1, ואת 0, 1, 0 שולחת ל-0, 1, 2, 2. מה אני אכתוב כאן? בואו נראה. אני יכולה למשל לכתוב שוב פעם את 1, 2, 2, 1. אני חייבת מישהו שנפרס על ידי הוקטורים ב-B. או במילים אחרות, אני צריכה וקטור בספן של B. אלו פורסים את התמונה, וזה בסיס לתמונה. לכן כל וקטור שנמצא פה חייב להיות בספן של B. ובנוסף, אני חייבת שיהיה לי נציג גם לראשון וגם לשני. אחרת, התמונה תהיה מוכלת בספן של B ולא שווה לספן של B. אז יכולתי לכתוב 1, 2, 2, 1. אני יכולה לבחור למשל 0, 2, 4, 4, שזה פעמיים הוקטור הזה, או למעשה אני יכולה לקחת כל צירוף ליניארי של 1, 2, 2, 1 ו-0, 1, 2, 2. מה שבא לי. מה בא לי? אני יכולה אפילו לבחור את וקטור ה-0, שזה 0 פעמים הראשון ו-0 פעמים השני. בואו נזרום למשל עם הבחירה הזאת. נקבע שהוקטור השלישי בבסיס ילך ל-0. כשאני מסתכלת על הקבוצה הזו
היא פורסת את התמונה, ומה יהיה בסיס לקבוצה הזו? נכון, זה וקטור תלוי, נשמיט אותו, שני אלה בלתי תלויים, ולכן בסיס לתמונה יהיו שני הוקטורים שפה, שזה בדיוק הקבוצה B הנתונה. ולכן, העתקה T, שמוגדרת על עברי הבסיס של R3, בצורה הזו, מקיימת את הדרישה הנתונה כאן, שבסיס לתמונה זה הקבוצה B. עכשיו נותר לנו רק למצוא מי תהיה העתקה. אבל שימו לב שבשלב הזה הצלחתי לבחור כאן מה שאני רוצה. יכולתי לבחור עם איזה בסיס לעבוד, ויכולתי לבחור איזה תמונה שאני רוצה לכתוב כאן, ואיזה תמונה כאן, ואיזה תמונה כאן. כל המגבלה שלי הייתה שזה יהיה בסיס לתמונה. מאחר והיה לי הרבה מאוד אפשרויות לבחור, בפרט את שלושת התמונות האלה מתוך הספן של B, הרי שיש לי אינסוף העתקות שמקיימות את התנאי ש-B הוא בסיס לתמונה. ברגע שיש לי אופציה לבחור, ואני יכולה לבחור מה שאני רוצה, יש לי אינסוף אופציות לבחור, אני אקבל אינסוף העתקות. אבל שימו לב, ברגע שאני כבר בחרתי, כלומר החלטתי שזה הבסיס של R3, והחלטתי שהתמונה של הראשון היא זאת, והתמונה של השני היא זאת, והתמונה של השלישי היא זאת, זהו. ברגע שאת הבחירה הזו ביצעתי, עכשיו יש רק העתקה אחת כזו, ואנחנו הולכים למצוא אותה לפי מה שראינו בשיעור הקודם. אז הנה מה שבחרנו, הבסיס הזה עם התמונות האלה. עכשיו צריך למצוא את הנוסחה. איך נמצא את הנוסחה? דבר ראשון, ניקח איבר כללי ב-R3 ונכתוב אותו כצירוף לינארי של הבסיס שתמונותיו ידועות. כי אני יכולה לעבוד רק עם בסיס שאני יודעת מה התמונות שלו. אני יכולה לעבוד גם עם בסיס אחר, אבל כמובן יהיה לי הרבה יותר קשה. אז משתלם לי לעבוד עם זה. זה בסיס סטנדרטי. זה אומר שלקחת וקטור כלשהו ב-R3 ולכתוב אותו כצירוף לינארי של עברי הבסיס הסטנדרטי, זה חלק ממש ממש קל. אנחנו כולנו יודעים את התשובה בעל פה. A, B, C שווה ל-A פעמים הראשון, B פעמים השני ו-C פעמים השלישי. סיימנו לעשות את החלק הזה. מה נעשה עכשיו? עכשיו נפעיל T על הצירוף הלינארי, ומאחר ו-T היא לינארית אפשר יהיה להפריד סכומים ולהוציא סקלרים, ואז נוכל להציב את התמונה של T של 1, 0, 0 שכתובה פה וכן הלאה. או פשוט אפשר להיזכר בדרך שבה הוכחנו את המשפט בשיעור הקודם. משאירים את המקדמים ומחליפים את עברי הבסיס בתמונות. אני כאן עשיתי את כל החשבון מחדש, אז T של ABC שווה, נציב במקום ABC את הצירוף הלינארי, עכשיו נפתח סכומים, נוציא סקלרים, ונקבל A פעמים T של הראשון, ועוד B פעמים T של השני, וכן הלאה. במילים אחרות, נשמור על המקדמים, ונחליף את הוקטורים V1, V2, V3, בסיס של R3, בתמונות שנמצאות ב-R4. והנה מה קיבלנו, A פעמים הראשון, התמונה הראשונה, ועוד B פעמים התמונה השנייה, ועוד C פעמים התמונה השלישית. מחברים הכל ביחד ומקבלים ש-T של A, B, C שווה A, פסיק, שני A ועוד B, פסיק, שני A ועוד שני B, פסיק, A ועוד שני B. זו הנוסחה של העתקה, אשר בסיס לתמונה היא הקבוצה B הנתונה. אז בואו נראה מה יש לנו בסעיף ב', אנחנו עדיין עם אותה קבוצה B שנמצאת ב-R4, והפעם אנחנו מבקשים נוסחה להעתקה לינארית T מ-R4 ל-R3, כך ש-B היא בסיס לגרעין. שימו לב, קודם B הייתה בטווח, כי הייתה בסיס לתמונה, עכשיו B נמצאת בתחום, כי תהיה בסיס לגרעין, והגרעין נמצא בתחום. וכמובן אנחנו גם רוצים לדעת כמה העתקות לינאריות יש שמקיימות את התנאי בבית. אז מה אנחנו עושים? שימו לב שהפעם בניגוד לפעם קודמת, כשאנחנו מפעילים T על עברי בסיס, מיד אנחנו רואים את התמונות, הם פורסים את התמונה. הגרעין, אנחנו לא רואים אותו בעין. אנחנו לא יודעים בדיוק איזה וקטורים הולכים לאפס. ולכן מה אנחנו צריכים לעשות? אין לנו ברירה. אם אנחנו רוצים שאלה יהיו בגרעין, אנחנו צריכים לוודא את זה מראש. כלומר, מראש נגדיר. T של 1, 2, 2, 1 שווה 0, זהו, מובטח לי ש-1, 2, 2, 1 נמצא בגרעין.
t של 0, 1, 2, 2 שווה 0, מובטח לי שגם הוא הולך ל-0. אני לא אבנה על זה שאני אגדיר דברים אחרים ואני אעשה חשבונות לוודא שאכן הוקטורים האלה נמצאים בגרעין. מראש דאגתי לזה בכך ששלחתי אותם ל-0. אבל רגע, בשביל להגדיר העתקה ולמצוא אותה בצורה מפורשת, אני צריכה t שפועלת על עברי בסיס. בינתיים יש לי רק 2 וקטורים מתוך 4 של בסיס של R4, ולכן אין לנו ברירה. דבר ראשון, אנחנו צריכים להשלים את 2 הוקטורים האלה לבסיס של כל R4. זה מה שכבר היה לנו, והדבר הבא שנעשה, נשלים לבסיס. שימו לב שזה מתחיל ב-1, זה מתחיל ב-0-1, אז ההשלמה שמשתלמת לנו הכי קל והכי פשוט, זה להתחיל משהו 0-0, 1-0, ועכשיו 3 אפסים. זהו, ממש אפשר בעין לראות שיש לנו מטריצה 4x4 מדורגת, לו היינו שמים במטריצה, ולכן יש לנו פה באמת 4 בלתי תלויים ב-R4, וזו השלמה טובה לבסיס. עכשיו צריך כמובן לקבוע מה יהיה כתוב כאן, אבל לפני זה, רואים? את זה לא יכולתי לבחור. אמרו לי שהוא בגרעין, שלחתי ל-0. גם את זה לא יכולתי לבחור. אמרו לי שהוא בגרעין, לכן שלחתי אותו ל-0. אבל את שני אלה בחרתי כרצוני. ברגע שאני יכולה לבחור משהו אחד כרצוני, זהו. יש לי אינסוף העתקות לינאריות כאלה. גם פה אני אבחר כרצוני, תכף נראה מה המגבלה, אבל עדיין יהיה לי בחירה. יש בחירה, יש אינסוף העתקות, אבל זכרו, ברגע שבחרנו וסיימנו להגדיר לאן הבסיס של R4 הזה הולך, עכשיו יהיה לנו רק אחת. אבל העתקות שמקיימות את התנאי שהקבוצה B היא בסיס לגרעין, יש אינסוף כאלה. זהו, בואו נמשיך להשלים את התמונות החסרות. מה אנחנו צריכים לעשות? צריך להחליט מה לכתוב כאן. אני לא יכולה לכתוב מה שבא לי, אני צריכה לעמוד בתנאי, שזה בסיס לגרעין. לכן, אם קבוצה B היא בסיס לגרעין, לפי משפט המימדים השני, מה אני אקבל? שהמימד של התמונה שווה למימד של V פחות מימד הגרעין. התמונה, מימדה יהיה המימד של V, 4, כי זה R4, פחות מימד הגרעין שהוא 2, כי B בסיס וב-B יש 2 בטל, לכן זה 2, סך הכל מימד התמונה צריך להיות 2. אם כך, התמונה של T היא תת מרחב של R3 ממימד 2. מאחר ושני אלה לא תורמים לי לתמונה עדיין שום דבר, לבסיס לתמונה לא תורמים לי כלום, הרי שאין ברירה, שני הוקטורים שפה צריכים להיות 2 בלתי תלויים שיהוו בסיס לתמונה. אם כך נבחר איזשהו זוג שבא לנו של וקטורים בלתי תלויים ב-R3. מה אני בחרתי? 1, 0, 0, 0, 1, 0. זהו. עכשיו, מה אני רואה? 4 הוקטורים האלה פורסים את התמונה, כי הם תמונות של בסיס. כשאני רואה את זה, אני רואה שיש לי שמימד התמונה הוא בדיוק 2. אז אם מימד התמונה 2, מימד הגרעין גם הוא 2. אבל הנה 2 בלתי תלויים בגרעין. זהו, ולכן הם באמת בסיס. הצלחנו לבנות העתקה שמובטח לי התנאי שמבקשים ממני. בסיס לגרעין זה הקבוצה B, כלומר שני אלה. טוב, מה נעשה עכשיו? כרגיל, נכתוב איבר כללי של R4 באמצעות הבסיס שתמונותיו ידועות. כמובן שהפעם זה לא הבסיס הסטנדרטי, ומאחר וזה לא הבסיס הסטנדרטי, יהיה לנו קצת יותר קשה לכתוב את הצירוף הליניארי. טיפה יותר קשה, צריך לפתור משוואות, אבל עדיין לא משהו שלא ניתן לביצוע. אז בואו נראה. הנה התמונות שלנו, האיבר הראשון הלך ל-0, האיבר השני הלך ל-0 כי זה הבסיס לגרעין, ושני הנוספים שהשלמנו לבסיס, שלחנו אותם ל-1, 0, 0, 0, 1, 0. עכשיו בואו ניקח איבר כללי ב-R4, A, B, C, D, ונכתוב אותו כאלפא פעמים הראשון, ועוד בטא פעמים השני, ועוד גמא פעמים השלישי, ועוד דלתא פעמים הרביעי. שוב, זה לא הבסיס הסטנדרטי, אז אני לא יודעת בעל פה מי הם אלפא, בטא, גמא. מה נעשה? פשוט נפתור את המשוואות. הנה המשוואות שלנו. למשל, A שווה לראשון אלפא, ועוד 0 בטא, ועוד 0 גמא, ועוד 0 דלתא. לכן, A שווה אלפא. B, השני, נשווה רכיב שני.
פעמיים אלפא ועוד בטא ועוד 0 ועוד 0, פעמיים אלפא ועוד בטא, וכן הלאה. כך אנחנו מקבלים 4 משוואות עם 4 נעלמים, ומאחר ואנחנו כותבים צירוף ליניארי של בסיס, הרי שלמערכת תמיד יש פתרון והוא יחיד, תמיד יש קומבינציה ורק אחת. נפתור את המשוואות. מה זה אומר לפתור את המשוואות? לכתוב את אלפא, בטא, גמא, דלתא באמצעות A, B, C, D. נעביר אגפים, נציב, חילוץ, הצבה, המשוואות לא כל כך מסובכות, אפילו לא צריך לעבור למטריצות, והנה מה מקבלים. אלפא שווה ל-A, בטא יהיה שווה למינוס 2A ועוד B, גמא יהיה שווה ל-2A מינוס 2B ועוד C, ודלתא יהיה שווה ל-5A מינוס 2B ועוד D. זהו, סיימנו לפתור את המשוואות ויש לנו את המקדמים בצירוף הליניארי. לכן, A, B, C, D שווה A פעמים הראשון ועוד מינוס 2A ועוד B פעמים השני וכן הלאה, פשוט הצבנו. מה עושים עכשיו? נכון, מפעילים T על הצירוף הליניארי, T ליניארי, פותחים סכומים, מוציאים סקלרים, מציבים תמונות. או זוכרים איך עשינו את זה בהוכחה של המשפט. משאירים את המקדמים כמו שהם, וכל וקטור בסיס מתחלף בתמונה הנתונה. כך או כך נקבל את הנוסחה הבאה. שוב, אלה הבחירות שלנו, T של A, B, C, D שווה. אני כבר ישר פתחתי סכומים והוצאתי סקלרים, A פעמים T של הראשון, ועוד מינוס 2 ועוד B פעמים T של השני וכן הלאה. בואו עכשיו נציב את התמונות. T של 1, 2, 2, 1 זה 0. T של 0, 1, 2, 2 גם 0. T של 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0. ו-T של 0, 0, 0, 1 שווה ל-0, 1, 0. זהו. מחברים את הכל ביחד, כמובן אלה כופלים אפסים, לא צריך להתחשב בהם, ואנחנו מקבלים בסופו של דבר ש-T של A, B, C, D שווה 2A מינוס 2B ועוד C, 5A מינוס 2B ועוד D פסיק 0. זהו, מצאנו העתקה ליניארית שכבר הבטחנו לעצמנו שהגרעין זה הקבוצה B הנתונה. והנה התרגיל השני. סעיף א' אומר ככה, מצאו אם קיימת T מ-R4 ל-R4 ליניארית כך אם T שווה קר T. התמונה והגרעין צריכים להיות שווים זה לזה. בואו נראה. אם המרחבים שווים, אם T שווה לקר T, בפרט המימדים שווים. שימו לב, התמונה נמצאת ב-R4 בטווח, הגרעין נמצא ב-R4 בתחום, מאחר ואנחנו מ-R4 ל-R4, הם נמצאים באותו מרחב, ואני יכולה לדבר על קשר בין הגרעין לתמונה. והפעם מה אני רוצה? שהם יהיו בדיוק אותו מרחב. אז רגע, אם הם אותו מרחב, הם גם אותו מימד. דים אם T שווה לדים קר T. לפי משפט המימדים השני, מימד של הגרעין ועוד מימד התמונה שווה למימד של התחום, למימד של R4, שזה 4. ולכן, שני מספרים שווים שסכומם 4, פירושו שהמימד של כל אחד מהם הוא 2. עכשיו אני יודעת, הגרעין והתמונה שווים זה לזה, וכל אחד מהם ממימד 2. אז מה אנחנו נעשה? ניקח איזשהו בסיס של R4, למשל הסטנדרטי, כל עוד אני יכולה לבחור את הבסיס כרצוני, אני אבחר אותו להיות הסטנדרטי. למה? כי זכרו שאנחנו רוצים לכתוב צירופים ליניאריים באמצעות עברי בסיס. הכי קל לעבוד עם בסיס סטנדרטי של R4. ולכן, כל עוד אני יכולה, אני בוחרת את הסטנדרטי. אז גם הפעם, אני אקח את הבסיס הסטנדרטי של R4, מאחר ומימד הגרעין הוא 2, דבר ראשון, 2 מתוכם הולכים ל-0. הנה, שני אלה, שלחתי אותם ל-0. זהו, מובטח לי שיש לי שני וקטורים בלתי תלויים בגרעין, ולכן זה עדיין עוד לא אומר שמימד הגרעין הוא 2, אבל לפחות 2 כבר יש לי. עכשיו בואו נראה, צריך להחליט לאן הולכים שני הוקטורים הנוספים. נניח שהייתי מחליטה ש-0,0,1,0 גם הוא ילך ל-0. רגע, עכשיו אני כבר רואה בעין שיש לי 3 וקטורים בלתי תלויים ליניארית שהולכים ל-0, שנמצאים בגרעין. ולכן מימד הגרעין, נכון לרגע זה, הוא 3. אבל אנחנו רוצים רק 2. ולכן לבחור 0,0,0 לא טוב. בואו ננסה בחירה אחרת.
בואו ננסה את 1, 2, 3, 4. עכשיו, זה כבר לא הלך לאפס. אבל יש בעיה קטנטונת. 1, 2, 3, 4 לא נמצא בגרעין, אם בינתיים בגרעין יש לי רק את 1, 0, 0, 0 ו-0, 1, 0, 0. וזכרו, אני רוצה שהתמונה תהיה שווה לגרעין. אם 1, 2, 3, 4 נמצא בתמונה ולא נמצא בגרעין, אני אולי אדאג שהמימדים יהיו שווים לשתיים שניהם, אבל לא שהמרחבים יהיו שווים. ולכן גם הבחירה הזו לא טובה. אני חייבת לבחור כאן שני וקטורים בלתי תלויים לינארית, כדי שמימד התמונה יהיה 2, אבל שנמצאים גם בגרעין. ולכן אני צריכה לבדוק מי הם שניים שאני יכולה לבחור, שהם צירופים לינאריים של השניים שכבר בגרעין, ואותם אני אשים פה. יש לי כמובן אינסוף אופציות לבחור אותם. מה בחרתי? טוב, בחרתי מיידית את שני אלה, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0. אלה שני וקטורים שנמצאים בגרעין, ועכשיו דאגתי שגם יימצאו בתמונה. כמובן יכולתי לבחור כל שני צירופים לינאריים שלהם, שהם בלתי תלויים לינארית. כי אם אני אבחר שניים תלויים לינארית, מימד התמונה יהיה 1, אוטומטית מימד הגרעין יהיה 3, שוב לא יתאים לתנאים שלנו. זהו, עכשיו הכל מסודר. מימד התמונה הוא 2, מימד הגרעין נובע 2, מתאים לתנאי הזה. אני רואה בעין שהתמונה שלי, בסיס של התמונה יהיה 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, ואני גם רואה עכשיו בעין ששני אלה נמצאים גם בגרעין שמימדו 2, ולכן גם הם בסיס לגרעין. מאחר ולתמונה ולגרעין יש את אותו בסיס, הרי ששני המרחבים שווים. זהו. T ששולחת את הבסיס הזה לתמונות האלה, מקיימת את הדרישות שלנו. מה נותר לנו לעשות? כמובן, כמו תמיד, למצוא את הנוסחה המתאימה. וכמובן, כל שניים בגרעין היו מתאימים לי. בלתי תלויים כמובן. טוב, אז הנה התמונות שבחרנו בסופו של דבר. עכשיו נעשה את השלבים שכבר עשינו יותר מפעם אחת. A, B, C, D, בסיס סטנדרטי, הצירוף הליניארי הוא מיידי. A פעמים הראשון ועוד B השני ועוד C השלישי ועוד D הרביעי. מה עושים עכשיו? מפעילים T על הצירוף הליניארי ומחליפים כל תמונה של איבר בסיס, מציבים את התמונה. כל איבר בסיס מחליפים בתמונה שלו. ומה אנחנו מקבלים? מאחר ושתי התמונות הראשונות הן 0, יש לנו רק את C פעמים 1, 0, 0, 0, D פעמים 0, 1, 0, 0, ובסופו של דבר קיבלנו C, D, 0, 0. כלומר, T של A, B, C, D שווה C, D, 0, 0, זו העתקה לינארית שמקיימת את הדרישה. התמונה שווה לגרעין. ב', מה אנחנו רוצים עכשיו? למצוא אם קיימת T לינארית מ-R3 ל-R3 שמקיימת שהתמונה שווה לגרעין. גם הפעם התמונה תימצא ב-R3, הגרעין יימצא ב-R3, כי התחום והטווח שווים, אפשר לדבר על קשר ביניהם. איזה קשר אני רוצה? אותו קשר בדיוק, התמונה שווה לגרעין. מה אתם חושבים? נו, ברור. אנחנו לא נוכל למצוא כזו, כי אנחנו רוצים עכשיו העתקה שבה סכום של הגרעין, מימד הגרעין, ומימד התמונה יהיה שווה ל3, ושני המספרים שווים זה לזה. טוב, כמובן שדבר כזה אי אפשר למצוא. שני מספרים שווים שסכומם 3, וטבעיים אין לי. זה רק 1.5, 1.5, אבל לא מתאים לנו בשביל מימד. אז נעבור כמובן לסעיף ג'. מה אנחנו רוצים בסעיף ג'? אנחנו נשאר עם T מ-R3 ל-R3 לינארית כמובן, כך שמה הפעם אנחנו רוצים? שימו לב, הגרעין מוכל בתמונה, אבל הוא לא 0, 0 תמיד בגרעין, אבל לא רוצים שהגרעין יהיה שווה ל-0, והתמונה מוכלת ממש ב-V, אסור לתמונה להיות שווה ל-V. אז מה אנחנו רוצים? גרעין שונה מ-0, מוכל בתמונה, והתמונה לא שווה למרחב כולו V, שבמקרה שלנו הוא R3. זה מה שאנחנו מחפשים. האם יש כזו? בואו נראה. נסתכל קודם כל על הנתונים, מההכלות שכתובות כאן, והמגבלות בקצוות, מה אנחנו מקבלים?
הגרעין שונה מ-0, לכן מימדו גדול מ-0. התמונה מוכלת ממש, הגרעין מוכל ממש בתמונה, ולכן מימד הגרעין קטן ממש ממימד התמונה. והתמונה לא שווה ל-R3, ולכן מימד התמונה קטנה ממש מ-3. אלו הם המגבלות שלנו. תחת המגבלות האלה, כשאנחנו יודעים שמימד הגרעין ועוד מימד התמונה שווה ל-3, יש לנו רק אופציה אחת. שהגרעין יהיה ממימד 1 והתמונה ממימד 2. נקבל מספרים 1 גדול מ-0, קטן ממש מ-2, שקטן ממש מ-3. זו האופציה היחידה למימדים. לכן, שוב ניקח בסיס של R3 ונקבע וקטור אחד בגרעין שתמונתו תהיה 0. למה? כי אנחנו רוצים לדאוג שמימד הגרעין יהיה 1. אנחנו עם בסיס של R3, 1 הולך ל-0, יישארו לי עוד 2. מה אני אעשה איתם? בואו נבדוק. 1, 0, 0 הולך ל-0, זהו, קבענו מישהו שנמצא בגרעין. 0, 1, 0 שווה ל-1, 0, 0. זוכרים? אני רוצה שהגרעין יהיה מוכל בתמונה. אז אם אני יודעת ש-1, 0, 0 הוא בגרעין, כי הוא הלך ל-0, אני רוצה גם להבטיח לעצמי ש-1, 0, 0 יהיה בתמונה. איפה נמצאת התמונה? כאן, אלה פורסים את התמונה. לכן דאגנו ש-1, 0, 0 יהיה גם בתמונה. בשלב הזה, הגרעין מוכל בתמונה. אבל עדיין נשאר לנו וקטור אחד שאנחנו צריכים לקבוע לאן הוא הולך. בואו נשלח גם אותו ל-1, 0, 0. אם כך, תהיה לנו קצת בעיה. בשלב הזה, אלה פורסים את התמונה. מאוד קל לראות שאם זו קבוצה פורסת לתמונה, מימד התמונה 1. אם מימד התמונה 1, מימד הגרעין הוא 2, כי סכומם 3. רגע, זה סותר את הנתון פה, ולכן אני לא יכולה לכתוב כאן את 1, 0, 0. בחירה לא נכונה. בואו נכתוב את 0, 1, 0. מה עכשיו יקרה? בואו נראה. התמונה נפרסת על ידי שלושת אלה. בסיס לתמונה יהיה 1, 0, 0, 0, 1, 0, כי הם בלתי תלויים. מימד התמונה 2 מתאים לנו. אם מימד התמונה 2, אוטומטית מימד הגרעין הוא 1, מתאים לי. בנוסף, אני רואה ש-1, 0, 0 הולך ל-0, כלומר זה 1 בלתי תלוי בגרעין, לכן הוא בסיס לגרעין. אני רואה שהוא גם בתמונה, כי הנה הוא חלק מהקבוצה מהבסיס לתמונה שאנחנו יכולים לקחת, ולכן מובטח לי שהגרעין אכן מוכל בתמונה, ומוכל ממש כי המימדים לא שווים. זהו, אם אנחנו נגדיר עבור הבסיס הזה את התמונות האלה, ההעתקה שלנו מקיימת את הדרישה שהגרעין שונה מ-0, מוכל בתמונה ששונה מהמרחב כולו R3. מה עכשיו עושים? כרגיל צריך למצוא את התמונה. וכמובן שפה אפשר היה לבחור כל וקטור בלתי תלוי בוקטור הראשון שכבר בחרנו. בתנאי שלפחות אחד מהם, לא לפחות, בדיוק אחד מהם, יהיה אחד מהוקטורים בגרעין. לאו דווקא 1, 0, 0, כל כפולה שלו גם היה עובד יפה. טוב, עכשיו הבסיס הוא סטנדרטי, בגלל זה בחרנו אותו, ולכן מאוד בקלות אנחנו יכולים לכתוב ש-T של ABC יהיה שווה ל-A פעמים T של הראשון, ועוד B פעמים T של השני, ועוד C פעמים T של השלישי. בואו נציב את התמונות שבחרנו, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, נחבר את הכל ביחד, ונקבל שההעתקה שלנו T של ABC שווה BC 0. זו העתקה שמקיימת שהגרעין שונה מ-0, מוכל ממש בתמונה ששונה מ-R3. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.